הבית היפה הזה בצפון תל אביב של משפחת ספקטור הופך הבוקר לחנות פופ-אפ ענקית של ג'ינסים ובגדים שעיצבה רומי ספקטור. היא רק בת 24 ויש לה מותג אופנה מצליח משלה. ביום יום זה דפיקי חצי רגילה לחלוטין, היום זה מכירת ג'ינסים. השתלטת עד עוד אזורים בבית? אני משתדלת לא להיות שתלטנית מדי, אבל זה קצת יוצא לי לפעמים. כל חובבת אופנה כבר מכירה את מותג האופנה הכי חם, ברוקוקו, שמתבסס על עמוד אינסטגרם מצליח של למעלה מ-120 אלף עוקבים. שם מציגה רומי את הבגדים, שאת חלקם היא גם מעצבת, וגם את החיים שלה מאוד פוטוגנים, וגם את התהליך המורכב של יצירת אופנה. כשהם קונות את הג'ינס, הם לא קונות ג'ינס, הם קונות תהליך של ג'ינס. וברגע שאתה מגיע לחנות גדולה, כל הקולבים הגדולים, אתה לא רואה את התהליך שנעשה מאחורה. פה יש משהו, למה יש לג'ינס הזה ערך מוסף לעומת כל ג'ינס בחברה אחרת, והוא לא בהכרח יותר טוב, כאילו, אני מאמינה שיותר טוב. אבל אני אומרת, יש סיפור מאחורי הג'ינס, יש תהליך. שטפנו את הג'ינס הזה אולי 60 פעמים כדי להגיע לכחול המסוים שרצינו, כי פה יוצא כתם, ופה יוצא שחור מדי וכהה מדי, וזה. וזה כל דבר כזה, זה נזיעה לטורקיה. מה שהתחיל כתחביב באינסטוש הפך לעסק של ממש. בקרוב תיפתח חנות של המותג בנווה צדק, והשבוע היא אפילו עלתה בקמפיין בטלוויזיה, בו היא מככבת יחד עם בן הזוג שלה בחיים. I love the way he holds me. I love it when I dive into his blue. את הדחיפה הראשונה היא קיבלה מהבית. אבא של רומי איציק הוא איש עסקים מצליח בתחום הנדלן. אמא של דנה וקסלר היא מלכת היופי במיל שייצגה את ישראל בתחרות מיס תבל בשנת 1981 והפכה להיות שותפה שלה לכל דבר בעסק. אמא שלי היא אלופת המחירות. היא עובדת היום כמוכרת? היא מדהימה, מדהימה, מדהימה. יש לה טיפים ובנות מעריצות אותה יותר מאותי. מי מנקה פה אחרי הכל? מסדר זה אנחנו, ברור. מעבידה את כולם, זה כאילו יום שישי של... הם עושים את זה בכיף. לאירוע השקת הקולקציה החדשה מגיעות בנות הביצה, הגרושות הטריות דנה פרידר ודנית גרינברג, וגם שבורת הלב שירי מחתונה ממבט ראשון, רק עומר נודלמן פה, עם בן הזוג לירן דנינו. כולן מגיעות לעשות שופינג לפני שהכל ייגמר בבלק פריידי. מה לעשות ריאליטי כדי להוסיף עוד עוקבים, או שלא יפנו אלייך? לא בא לי שדבק לי כוכבת ריאליטי, אמרתי עד שהגעתי לזה לבד, כבר לא עדיף שיהיה לי מעצבת אופנה, ועדיין, רק רוצה לעצב אופנה, לא רוצה את כל הדבר הזה. מישהי שעדיין לא ילבש שבא לך, אולי יש, תלבש ג'ינס שלך? גל גדות, תיכולה ללבש ג'ינס? אשמח. אני ממש אשמח, זה יהיה לך מהמם.